תעלה לשחק נגד מילאנו, כנראה בחמישייה הרגילה שלה, ובתוכה מיקי ברקוביץ'. כאן לידי בעמדת השידור, הפרשן משה ויינקרנץ. אוי שלי, היו ספקות באשר איך יפתח צבי שרף, באיזו חמישייה, עם שלושה גבוהים או שלושה נמוכים מול שלושה ענקים כמו מנגין, ברלו ומהכדור. האם לדעתך מכבי יכולה לשחק עם שלושה נמוכים נגד קבוצה שכזו? ובכן, אני מניח שצבי שרף יתחיל עם החמישייה הרגילה שלו, עם שלושה נמוכים, ורק במידה והמשחק ידרוש את זה, אלא הפתיחה, או אם הפתיחה תהיה צולעת, אז הוא כנראה יעשה שינוי ויכניס גבוה נוסף, מכיוון שהקבוצה האיטלקית ככל הנראה תפתח עם שלושה שחקנים גבוהים. דורון גמצ'י, עליו תהיה היום מוטלת משימה קשה מאוד, יש להניח, כמו גם במשחק הקודם, שמירה על שחקן גבוה ממנו. האם לי ג'ונסון יהיה האיש שישמור על בוב מהכדור? נוכל לראות בעוד כמה דקות, אבל דומני שהאיש שיוכל לתת לנו אולי תשובה טובה יותר מכולם הוא שוגר ריי ריצ'רדסון, שבא לארץ לשחק בהפועל רמת גן ולא משחק בהפועל רמת גן. הוא נמצא שם כעוזר מאמן, הוא שיחק נגד מהכדור ב-NBA. ליד שוגר ריי ריצ'רדסון על הפרקט נמצא אורי לוי, בואו נעבור אליו. Well, Michael Ray, you are the best man to talk about Bob McAdoo. Any advices you can give us, how to stop him? Well, you really can't stop Bob McAdoo. He's one of a kind, he's a great scorer, he's just a great human being. What's so best in him? What's so good in the way he plays? Because for his size, he's an unbelievable jump shooter. He can score, he can shoot the idea, you know, long jump shots. He has great passing skills, he's just a great player. ובכן, מספר לנו מייקל ריי, קשה מאוד יהיה לעצור את בוב מקדו, שחקן ברמתו למעשה אי אפשר לעצור, בשביל הגובה שלו הוא פולע מצוין, הוא קופץ מצוין, הוא מוסר מצוין, למעשה עושה הכל מצוין. You were talking with Bob McAdoo last night, and he simply told you about his team, about the Italian team, about Milano. Well, you know, he said that they have a real good team, but they play up and down, you know, like some nights they come in to play, some nights they don't come to play. But he said that he's really looking forward to it. שאלתי אותו אם הוא פגש את בוב מקדור, מה הוא סיפר לו על מילאנו. לכן מספר מייקל ריי, הוא אומר, זה מקדור אומר שמילאנו היא קבוצה של עליות וירידות. יש פעמים ככה, יש פעמים ככה, אבל מקדור מחכה לערב הזה, מחכה למשחק, מיד נוכל לראות אותו. Thank you, Michael Ray. תודה רבה לכם. ובכן, משה ויינקרנץ, האם יש שחקן שאי אפשר לשמור? איזה נקודה חלשה? ראינו יחד אתמול את מקדור כאן באימון, אפילו משחק נגד ריצ'רדסון. איך בכל זאת ניתן להרחיק אותו מן הסל? ובכן, הבעיה היום היא בעיה של מכבי תל אביב, איך להצליח ולשמור או למנוע ככל האפשר, עד כמה שניתן, מבוב מקדו לצבור את הנקודות שלו. אני מניח שאם אכן מכבי תל אביב תפתח עם החמישייה הרגילה שלה, הרי האיש שיופקד לשמור עליו זה לא אחר מאשר לי ג'ונסון. בוב מקדו הוא שחקן מה שנקרא all around player כזה, הוא שחקן גבוה, שחקן שמשחק בחוץ, שחקן שיכול לשחק בפנים, שחקן שיכול לעזור בהגנה על הריבאונד, שחקן שיכול לסגור שחקן בחוץ, ולכן אני חושב שלי עתיד לשמור עליו, מכיוון שלי הוא השחקן הגבוה המהיר ביותר במכבי תל אביב, והחוכמה היא והמטרה תהיה למנוע מבוב מקדו לקבל את הכדור, כשהכדור יהיה אצלו אני מניח שזה יהיה הרבה הרבה יותר קשה, ואז פשוט לצפות לאחוזי כליה נמוכים. אבל אם נרצה למנוע את זה בצורה כלשהי, אכן אני רואה את לי ג'ונסון עליו, כשהמטרה היא עוד הפעם למנוע את קבלת הכדור. מי שזוכר, זה היה מקרה דומה בשנה שעברה, כשלי הופקד לשמור נגד ציבון הזגרב על הכוכב הידוע שלנו. אנחנו מדברים כל הזמן על בוב מקדו, אבל שכחנו לרגע את דינו מנגין. דינו מנגין אמנם בן 37, יהיה בן 37 בינואר, אבל עדיין בחושר טוב, ראינו אותו אתמול באימון, עובד קשה, הוא אומר שהעבודה הקשה היא סוד ההצלחה שלו, הוא בחמישייה. דינו מנגין ישחק בעמדת הציר, כך ישחק מקדו כביג פורוורד, כשחקן קדמי גבוה, ברלו השחקן השני, וכך יש לאיטלקים שלושה שחקנים מעל 2.5 מטר, וזה יתרון גדול.
בהחלט, לפחות על הנייר, האיטלקים שולטים בגובה, אם אכן תאומת מה שאנחנו אומרים, שמכבי תפתח עם שלושה שחקנים קטנים. אז בכדור, כמו שאמרת, יצא החוצה, ישחק בחוץ, אבל יש בעיה שהוא גם יכול לחתוך פנימה, לרוץ, לקבל את הכדור. אני מקווה שלפחות במקרה הזה, מכבי תל אביב עם שלושה שחקנים קטנים, תוכל לרוץ ולפחות לנצל את המהירות כנגד החיסרון בגובה שיקשה עליהם בריבאונד. ובכן, גבירותיי ורבותיי, מכבי תל אביב, משחק שני בבית הגמר, השנה ה-11 ברציפות. מכבי תל אביב שיחקה נגד שש קבוצות איטלקיות, ורזה, מילאנו, בולוניה, רומא, נפולי וקנטו, והערב כאן נגד דרסר מילאנו, לשעבר זימנטל, סימק, בילי. אותה גברת בשינוי אדרת, הפעם האדרת השתנתה, כמו שאמרנו, בצורה די משמעותית. שופטים במשחק הזה, ריגאס מיוון, בריס מבלגיה. זהו סל ראשון של מספר 10, פרמייר, שחקן נבחרת איטליה. מכבי תל אביב פתחה אומנם בחמישייה הרגילה עם ארואסטי, ברקוביץ' בקו האחורי, מגי, ג'ונסון וג'אמצ'י. ארואסטי כדור ראשון, בחוץ, הכדור החוזר היה של מקדו. ומייק דנטוני מריץ קדימה את מילה. מגי שומר על מנגי. מהכדור, ניסיון חטיפה של מיקי, שוב פרמייר. הכדור בידיים של מהכדור וזו עבירה, הכדור בפנים. זהו סל של בוב מהכדור, הסל הראשון שלו כאן ביד אליהו. והעבירה הראשונה של ברקוביץ'. הדקה הראשונה. גם הכדור הזה בפנים והתוצאה 5-0 לזכות האיטלקי. בשנה שעברה מכבי תל אביב פתחה בצורה יוצאת מן הכלל נגד מילאנו ואחר כך נחלשה, האיטלקים שיחקו טוב מאוד במחצית השנייה ובסוף הפסידו, אבל המשחק הזה זכור כאן כמשחק קשה מאוד. כמו עבירה של רוברטו פרמייר, עבירה קשה מאוד על ברקוביץ'. עבירה קשה של פרמייר, ברקוביץ' נדחף על ידו כמעט אל היציע. השופט ששרק הוא הבלגי. ועכשיו עבירה בהתקפה של ג'ונסון, עבירה ראשונה. כדאי לשים לב לשחקן מספר 10 של האיטלקים רוברטו פרמייר, בן 29, אחד האנשים המבוגרים בקבוצה הזו, אבל הוא שחקן מנוסה מאוד, 1.98 מטר עם ניטור טוב והרבה חוסן. הנה ברלו. הבנק הזה נכנס ומטביע. עכשיו אתם מבינים על מה מדובר. ג'ונסון מגיע להתקפה, עבירה עליו, עבירה של דינו מנגין, עבירה ראשונה לשחקן הצעיר של מילאנו. דינו מנגין ביקור שישי או שביעי בארץ, חוץ מכמה ביקורים אינקוגניטו. והוא ג'אמצ'י, עדיין לא זרק הערב. מטעה את ברלו, לא מטעה אותו. חסימה הטובה של ברלו, ויש כאן עבירה של קווין מגי, עבירה ראשונה. יושב איינקרנץ, עברו להם דקה וחצי מן הפתיחה, איך זה נראה? ובכן, כצפוי, שתי הקבוצות פתחו את המשחק בשמירה אישית, מכבי אכן עלתה עם החמישייה הראשונה, ואנחנו צופים שלי ג'ונסון אכן שומר על בוב מכדור. את הסיפור של מיקי ופרמייר אנחנו זוכרים ממשחקים קודמים, תמיד בכל משחק פרמייר מספר 10 ממילאנו נתמד למיקי ועושה עבודה טובה מאוד לפחות בדקה וחצי הראשונה. יש לו בעיה לדורון ג'אמצ'י ששחקן כמו ברלו שומר עליו, קצת קשה לו להשתחרר לקליעה, הוא גבוה ממנו וקשה לו מאוד בשלב זה לפחות להשתחרר לקליעה. הכדור של פרמייר לשלוש נקודות, אין לו, ברקוביץ' היה על הכדור. אולי העבירה של פרמייר עליו, השופט מורה להמשיך, עכשיו ברלו זורק ומחטיא מנגין על כדור חוזר. עכשיו מקדור מבחוץ, יש לו סל, שתי נקודות של מקדור. בוב מקדור פותח מצוין, שבע נקודות יש לשחקן הזה עד עכשיו מתוך התשע, מכבי תל אביב עדיין בלי סל, שתי דקות וחצי מן הפתיחה. הרועסתי לזריקה שנייה הערב, מחטיא גם את זאת.
השער של דורון ג'אמצ'י לאחר ריבוד כדור של דלפוני. ומכבי תל אביב מבקשת פסק זמן בתום 3 דקות פחות 16 שניות מן הפתיחה. מילאנו בפתיחה חזקה מאוד. מכבי תל אביב צריכה לעשות חושבים עכשיו. You miss it, he's gonna jam it. You shoot that thing, okay? Keep getting those boards, Ken, all right? אנחנו שומעים ברקע את המאמן פטרסון, שיש לו בוודאי סיבות להיות מרוצה מהפתיחה של הקבוצה שלו. מה יכול לעשות שרף עכשיו? אופן ראשית, צריך להרגיע את האנשים. מכבי תל אביב עדיין ללא נקודות. צריך לשחק יותר שקול בהתקפה, לחשוב פעמיים לפני מכבי תל אביב לוקחת את הזריקה. לגבי הקבוצה האיטלקית, הם שומרים עם המון כוח פיזי, עם המון אמביציה, ומכבי תל אביב צריכה להשתחרר מן הלחץ ולהתחיל לעשות נקודות. הכדור יהיה של מילאנו. הכדור מצליח למסור את המסירה שלו ופרמייר מסיים. צביקה שרף חושב עכשיו רק על בוב מהכדור, אני בטוח. יחד איתו יאיר שרון עוזר המאמן. אמר ריצ'רדסון, אין דרך לעצור, אולי תימצא דרך לעצור, הנה מנגין עבירה שנייה. דינו מנגין ביקר כאן גם עם ורזה באותה שנה הגדולה של מכבי תל אביב, שנת האליפות הראשונה. כינס על סוף סוף, כינס על סוף סוף, קווין מגין. כינס שר השיכון והבינוי דוד לוי מרוצה עכשיו יחד איתנו ויחד עם צופי מכבי תל אביב. השופט מסמן כאן עבירה. השופט סימן עבירה במתכוון, עדיין הוא לא סימן את המספר, אני לא יודע בדיוק נגד מי העבירה. אולי העבירה היא של ג'ונסון על ההתקלות הזו עם מנגין. לא, העבירה היא לדינו מנגין. עבירה שלישית של דינו מנגין. זה משמעותי מאוד במשחק הזה, למרות שמנגין עדיין לא קלה סל. הוא ללא ספק היה חזק מאוד מתחת לסל, ולקווין מגיע הייתה בעיה איתו. השחקן שמחליף הוא מספר 5, פאוסטו ברניה. הכדור יהיה של מילאן. 11-2. דנטוני, אמריקני ממוצא איטלקי שחזר לארץ אבותיו והתאזרח לעת האחרונה. והכדור על הפרקט. ברניה מספר 5, 2.25. דנטוני עם הרואסטי. מהכדור מול ג'ונסון ועבירה של מיקי ברקוביץ' על פרמייר. או, יהיה לנו משחק חם היום. תרבות קשים מאוד של ברקוביץ' ופרמייר. ניסיון להתחמק וללא ספק עבירה של ברקוביץ' על האיש החזק הזה מספר 10. ברניה הוא שחקן צעיר וגבוה. הוא עכשיו בעצם לקח את הכדור החוזר הזה שהופך לסל של בוב מהכדור. בין שני שחקנים גבוהים של מכבי תל אביב, ברניה הצליח לעלות ולהעיף את הכדור הזה לאיש הנכון. זה המצב. 15 דקות ו-50 לסיומה של המחצית הראשונה, עדיין בשלב הפתיחה. הנשק החזק של האיטלקים, הגנה. דורון ג'אמצ'י. ברניה בעמדת הציר. עכשיו פרמייר ועבירה של מיקי, עבירה שלישית. שריקה של ריגס. זה הזמן ששרף מקפיץ אל ספסל המחליפים את אבוי לסוף. והייתה נגיעה של מיקי ברקוביץ' בחזה של פרמייר. יש שריקה לפעמים ולפעמים אין. הייתה. מכבי תל אביב תשחק עכשיו עם שלושה גבוהים. משה ויינקרנץ, עד כמה זה יעיץ את המשחק של מכבי תל אביב ועד כמה זה חשוב.
זה בהחלט חשוב, אבל חבל מאוד שמיקי צבר בשלב כל כך מוקדם את העברה השלישית ונאלץ לצאת החוצה. ייתכן ויהיה למכבי תל אביב יותר קל בריבאונד, אבל עוד פעם זה יעיט את המשחק. אבל גם עד עכשיו מכבי תל אביב לא רצה, אלא להפך, היא צריכה לסדר את המשחק ההתקפה. האיטלקים שומרים חזק מאוד, והנה כבר יש לנו ריבאונד נוסף, ונראה מה יהיה. זהו דורון ג'אמצ'י עם הכדור, נגיעה של ברלו. לא אמרנו הרבה על קן ברלו, הוא בא מאוניברסיטת נוטרדאם, מספר 13, 2.6 מטרים. ברלו שומר על לאסוף ג'ונסון, מצב לא טוב לג'ונסון שם מתחת לסל. זהו מקדו מקבל את המסירה בחזרה, יפה מאוד מדנטוני, סל יפה ומסירה טובה של דנטוני. אין החטאה עדיין לבוב מקדו, 11 נקודות, אנחנו רואים כאן שחקן גדול. חן ליפין מסדר את המשחק של מכבי תל אביב עכשיו, הרועסתי על הספסל, וזהו, עכשיו מגיע. עכשיו מגיע מול מקדו, מקדו טוב. יש למגיע את אותו ניטור לאחור שמרחיק אותו מהשומר שלו. 14 דקות 27 למחצית. חוזרים בהתקפה, האיטלקים חזקים מאוד. כדור חוזר של ברלו, ברניה, דנטוני, בן 35, דנטוני יודע לשחק כדורסל, אחד מבחירי הרכזים באירופה, הנה אתם רואים למה. זהו סל של מקדו בעבירה של האווי לאסוף. המצב לא טוב. חלפו להם 6 דקות ו-20 שניות מן הפתיחה. 19-6. זו לא פתיחה שאפשר יהיה לזכור בחום לב. איזו מסירה יפהפייה. כך יודעת מילאנו לשחק כדורסל, ועדיין למכבי תל אביב אין תשובה. ג'ונסון על כדור חוזר. עבירה של דנטוני, הרכז האיטלקי. שישה משחקים שיחקה מכבי תל אביב נגד מילאנו, 4 הפסדים, 2 ניצחונות, הפסד אחד גם כאן בבית. איזו סגירה. הגדול של לסוף, ג'ונסון בפנים, יחד עם ברניה. ואין סל, מגיע לכדור החוזר, ועכשיו עבירה של מקלו. עבירה ראשונה לבוב מקדו על מגי. מגי מתמקם טוב מאוד, הכדור החוזר ועולה טוב, ועכשיו מכניס דן פטרסון את אחד הכוכבים העולים של הכדורסל האיטלקי, מספר 7, ריקרדו פיטיס, שחקן צעיר בן 19 עם 2.3 מטרים. הוא מחליף את פרמייר. זו הנקודה הראשונה של קווין מגי מקו העונשין. והשנייה, 8, כאשר חלקו להם פחות מ-7 דקות עם הפתיחה. פיטיס עכשיו עם הכדור, מספר 7, שחקן צנום, עולה טוב מאוד. פטרסון נותן לו קרדיט. הכדור משתלט על הכדור למרות כמעט איבוד, ולוקח זריקה מול השמירה ומחטיא. אל הכדור מגיע קווין מגי. עכשיו ג'אמצ'י לצד וחצי, הכדור החוזר של ג'ונסון, אין סל, ומה כדור על הכדור בסופו של עניין עם 2.6 מטרים או 7 וניטור טוב. עכשיו פיטיס, מה כדור, אוהב לזרוק מכאן, הנה החטאה, כתר להיזהר, החטאה של בוב מה כדור. זהו פיטיס, מסירה לברניה, על ברניה עכשיו שומר מגי, בזריקה טובה של מייק דנטוני. יש שתי נקודות ראשונות למייק דנטוני,
חלקו להן 8 דקות מן הפתיחה, מילאנו 21. והוא לסוף. ליפין. אנטוני גבוה מליפין. 5-6 סנטימטר. מבוגר ממנו ב-9 שנים או 8. ג'אמצ'י, מחפש דרך אל הסל, נכנס טוב ג'אמצ'י, והכדור בפנים. ניסה מהדלת האחורית מצידו של ג'אמצ'י, מכניסה את מילאנו לפסק זמן שמבקש דן פטרסון. להזכירכם, דינו מנגין על הספסל עם 3 עבירות, בינתיים פאוסטו ברניה עושה עבודה טובה, ג'אמצ'י כאן בפריצה מצוינת, עובר את פיטיס ושם את הכדור כמו שצריך. And we have to take the rebound. Die, אנחנו מנסים לשמוע את שר. We are going to be afraid. They will foul you. Managing that 3,000, the defense is not good. Now, Kenny. Hey, Mike. Come to the high post, give him the ball, tell him to clone the high post. אתה רואה את זה, אתה מצליח להבין את מה שאומר כאן שר בפסק הזמן הזה. בואו נשמע אולי את התרגום שלך, כשאנחנו רואים כאן מאבק קשה מאוד מתחת הסל, מצידה של מכבי תל אביב, וג'ונסון שם לא מצליח לקלוע. מה יכולה עכשיו מכבי תל אביב לעשות? בהחלט, מבחינת ההתקפה, מאמן צבי שר מבקש מהשחקנים, אין מדורון ואין מחי, לנסות להכניס את הכדורים פנימה, לנצל את המצב שפרמייר עדיין לא משחק, ולהכניס את הכדורים, לנסות שקווין ולי ג'ונסון ימשכו עבירות ויקבלו את הכדורים מתחת לסל. עכשיו דן פטרסון עורך עוד חילוף אחד, מכניס שחקן שמכיר את מכבי תל אביב מצוין, וזהו מספר 6, פרנקו בוזלי. עכשיו מוביל הכדור, בוזלי אחד משני התאומים בוזלי, אחיו שיחק במילאנו בעבר לשחק בוורזה, שהפסידה לפני ימים אחדים למילאנו. פטרסון אומר שהמשחק בוורזה היה המשחק שעשה ממילאנו קבוצת כדורסל סוף סוף. יש כאן עבירה של ג'אמצ'י. השעון נעצר על 11:23 בניסיון של פיטיס ונגיעה על היד מצילו של דורון. פיטיס סיבור 2 אלה דקות שמכבי תל אביב חייבת לנצל ולחזור חזר לתמונת המשחק. המצב לא מעודד מבחינתה, מכיוון שבמילאנו יושבים כרגע לספסל אין דינו מנגין, אין פרמייר ואת מייק דנטוני. בינתיים פרמייר מתכונן לחזור. MVP מנסה לסדר התקפה. איך מסדרים התקפה? אולי ככה? קווין מגיע לסל? יש לו. מסירה טובה של חן וסיום הולם. 8 נקודות יש לקווין מגיע. 11 דקות נותרו להפסקה. פיקיס, 2.3 מטרים מול ג'אמצ'י 1.97 מטר. ברניה, גבוה על קווין מגיע, צעיר ממנו. עכשיו פרנקו בוזלי. ברניה, וברניה מחטיא, מגיע על כדור חוזר. ג'ונסון, ג'ונסון, נשלח פנימה מצוין. אפשר לחייך, אדוני, אפשר לחייך. אנחנו רואים את מכבי תל אביב באיזושהי תנועה קדימה. 14 נקודות למכבי תל אביב, 10:25 להפסקה. זהו סל קל ויפה של פרנקו בוזלי. זה נקודות הבכורה שלו. אנחנו בסיומו של הרבע הראשון, אם אתם רוצים. 25-14, ומקדו שומר על מגי. במסיבת העיתונאים לפני יומיים שאלנו את בוב מקדו אם הוא מכיר את שחקני החיזוק של מכבי תל אביב, כמובן לא. ג'אמצ'י נחסם על ידי פיטיס. העבירה היא של בוזלי, העבירה הראשונה. האיטלקים עורכים שוב חילוף, ושוב חילוף סיטוני כמעט, כאשר יורדים גם מקדו, ששומר שם על קווין מגי, וגם ברניה חוזר לשחק פרמייר ונכנס לשחק לראשונה הערב מספר 12, ויטוריו גלינארי. הנה גלינארי, גבוה, 2.4 מטר. אתם רואים איזה מאגר שחקנים גבוהים יש לקבוצה הזו. ג'אמצ'י יורה, מחטיא לכדור של בוזלי. עכשיו פרמייר, דורס את ליפין, אין שריקה, אין עבירה. בוזלי בזריקה רעה. יש את מי הכדור?
של גלינרי. זריקה לשלוש, יש שלוש נקודות לפיטיס. 28-14, כל אחד שיודע חשבון, יודע לעשות את החשבון, ליפין עם הכדור. בירה יפה של לי ג'ונסון, סוחט את הבירה השנייה מבוזלי. אחת ועוד אחת מגיעות עכשיו להאוי לאסוף. אחת ועוד אחת להאוי לאסוף. עדיין ללא נקודות. יש כניסה מוקדמת של ברלו לרחבה למזלו של לאסוף, הכדור בחוץ, יש לו עוד פעם אחת ועוד אחת. עוד ראשונה של לאסוף. והשנייה. מעניין להסתכל ללוח הכדורים החוזרים, הצבא של מילאנו, 10 כדורים חוזרים, מכבי תל אביב עם 5. אני רואה את פרמייר. המשחק נעצר לפסק זמן של השופטים לטיפול בפרמייר. יש כאן עבירה של לאסוף, שהוציאה את פרמייר משיווי המשקל באוויר. העבירה היא מכוונת, והעונש על עבירה מכוונת, שתי זריקות וכדור מן הצד. 28-16. יפה טוב לרוברטו פרמייר, הכדור יהיה של האיטלקים וצופות מן הצד. הנשים לבית מילאנו, במרכז התמונה אשתו של בוב מקדו, לידה גם מהגברת אנטוני ועוד אחדות ממשות השחקנים. הם באו יום אחד מוקדם יותר למשחק כדי להספיק ולראות קצת מארץ הקודש. אנטוני השופט מורה שאפשר להמשיך, וזה הופך לסל של בוזלי. מי סופר את 5 השניות שמחזיק שחקן את הכדור? סופר השופט. השניות שם הן דבר די גמיש, נתון לשיקול דעת. לאסוף. ממה למגיע עכשיו? מגיע יחד עם ברלו. ותקעה לשלוש שניות בכדור עובר. כיבודי כדור, אחד לכל קבוצה בסך הכל. כלומר, הקבוצות לא עושות הרבה טעויות במסירות, אבל מכבי תל אביב באחוזי כליה נמוכים. בואו נציץ אל הלוח. אחוזים קבוצתי של מכבי תל אביב מורה 31%. אחוזים של האיטלקים 54%, וזה דומני חלק מהסיפור, האיטלקים עשו סלים קלים מתחת לסל. ובכן, זה חלק מהסיפור. החלק השני זה החלק החזק של האיטלקים, זה ההגנה החזקה. הם לא מאפשרים לא לדורון ולא למיקי שהיה במגרש לעשות סלים. הם שומרים חזק על שחקני הפנים, לי ג'ונסון וקווין מגי. ואם ניקח בנוסף לזה את נתון הריבאונד שהם שולטים בלעדית בהתקפה ובהגנה, הרי שזה הסיפור של המשחק. יש כאן עבירה, ההטבעה היפה הזו לא תחשב, העבירה היא של גלינרי, עבירה ראשונה שלו. מיקי ברקוביץ' על המגרש עם 3 עבירות, לי ג'ונסון משחק עם עבירה אחת, מגי עם אחת, ג'אמצ'י אחת, לאסוף עם 2. נקודה של ג'ונסון ועוד זריקה. בסך הכל 4 נקודות ללי ג'ונסון עד הנה. 8 דקות נותרו למחצית הזו, כאשר דן פטרסון מחזיר את אויב והמכבי מספר אחד כאן, בוב מהכדור. הנה שריקה לעבירה של לי ג'ונסון, עבירה שנייה. ללא ספק עבירה. גלינרי יוצא, מפנה את מקומו לבוב מקדו. גלינרי מילא את התפקיד שלו, נתן למקדו לנוח. בגיל 35 קשה למקדו לרוץ 40 דקות. נראה כזה שקט, אדיש, אבל עושה את העבודה שלו על הצד הטוב ביותר.
צעיר ברלו בין 22 בסך הכל. אבל אם מאמן בדמותו של דן פטרסון מאמין בשחקן ומביא אותו את כל הדרך מעבר לאטלנטי, הוא כנראה יודע מה שהוא עושה. רס שייני וסדריק הנדרסון היו שחקני החיזוק של מילאנו בשנה שעברה, פינו את מקומם לשניים טובים יותר. 34-18, 7 דקות 45 לסיום המחצית. לסוף מחכה שם לעזרה, יש לו בעיה, אוי יש לו בעיה, חן ליפין פותר לו. איך עוברים, איך עוברים, ליפין, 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 הכדור בפנים. יופי חן ליפין. סל חוצפני מאוד של הבחור הזה, וגם עבירה של דנטוני. ניסה מהירה מאוד של חן, זה הנשק של חן. דנטוני עם העבירה השנייה. עוד כדור לליפין. ריבאונד, צעד פטרסון, לא צריך, אומרת מכבי תל אביב. ואנחנו בשבע דקות וחצי למחצית הזאת. פטרסון ממשיך ברכבת שלו, הוא מכניס עכשיו את פאוסטו ברניה לכשהזדמן לו. פיטיס, מחטיא לשלוש, לסוף על כדור חוזר. ברקוביץ' ממתין, מכוסה לידי פרמייר. וזהו ג'ונסון לניטור. יש לו בחוץ, מגיע על כדור חוזר. אין עבירה, לסוף. ועבר את הכדור בחוץ. הרבה שביעות רצון ביציאה. בהחלט, אבל יש לשים לב לשינוי שעשתה מכבי תל אביב. מכבי תל אביב שינתה את השמירה, היא עברה מאישית לאזורית במטרה לנסות ולקחת את הכדורים החוזרים ולצאת להתקפות מתפרצות עד כמה שהדבר ניתן. זוהי ההגנה האזורית הרגילה, הרגולר, שניים לפנים, שלושה מאחור, כאשר חן ליפין וברקוביץ' בקו הקדמי. ג'ונסון פותח עין בצד ימין על מקדו, וזה הזמן של הקלעים. רוברטו פרמייר, 3 נקודות, יש לו 9. 37-21, 6 דקות 35 נקודות. ברקוביץ', פרמייר עושה לו ככה נפנף עם היד. עדיין אין עבירה, כדור של האיטלקים. חסימות נקיות של ההגנה המוצקה הזו של אלופת איטליה. פרמייר נותן לדנטוני. עכשיו בא מהכדור לעשות קצת סדר בהתקפה מול אזורית שהוא לא כל כך רגיל אליה, הוא חודר ונחסם בעבירה. העבירה היא של מספר 13, מגי, וזוהי עבירה... העבירה נגד מגי, עבירה שנייה למגי. טוב, אז מה אני אגיד לכם? אני אגיד לכם שאנחנו רואים מחצית גדולה, אתם יודעים שלא. אני אגיד לכם שהכל יכול לקרות במחצית השנייה, גם זה נכון. יש עוד 6 דקות ו-4 שניות להפסקה. הכדור החוזר היה שם ברלו ולקח לו מן הידיים נקי ויפה לי ג'ונסון, ומגיע לו כדור חוזר. ברקוביץ', שמאלה מדי. זוהי עבירה של השחקן האיטלקי. כן ברלו, על קווין מגיע. ברלו, עבירה שנייה עכשיו. פטרסון מזרז אל ספסל המחליפים את גלינרי. קווין מגיע על קו העונשין, ואחת ועוד אחת. ברקע שומעים את קולו של קזליני, עוזר המאמן של דן פטרסון. ואור פאוסטו ברניה שנותן למהכדור. פרמייר לדנטוני, שניים אוהבים לשחק יחד ועושים את זה כבר הרבה שנים. הנה פרמייר לשלוש, אוי ביי. כן, רמת הידיים הזו אומרת אולי הכל. רוברטו פרמייר עם 12, 5 דקות 22. מכבי תל אביב לא קלעה סל מזה 2.5 או 3 דקות. עכשיו ברקוביץ', מול פרמייר. ברקוביץ' לא מאופס עדיין, והכדור בפנים המשך של ג'ונסון. בקרוב יכניס המאמן שיושב שם, צבי שרף, מול פטרסון העומד,
את השחקן שיושב בצד ימין והוא קורנליוס. אנטוני לשלוש, לא הולך, ברקוביץ' היה שם על הכדור אבל גלינרי גבוה ממנו בארטה. הספסל האיטלקי מרבה לקרות קריאות עידוד. בסל שלישי רצוף של רוברטו פיינר, מטווח שלוש הנקודות, וההגנה האזורית משלמת את המחיר מול הקלעים של האיטלקים. אתה לא מבין אני את זה! ובכן, מכבי תל אביב ניסתה לשנות את השמירה במגמה לקחת הריבונד ולצאת לפסבקים, אבל מסתבר שלאיטלקים גם קלעים טובים בדמותו של פרמייר, ואסור לנו לשכוח שדנטוני עוד לא ניסה את כוחו בזריקה. להחלטי, מכבי תל אביב צריכה לבוא חזרה לשמירה האישית. לגבי ההתקפה, מכבי תל אביב צריכה יותר לנוע, אין עם הכדור, אין עם בלי הכדור, ולנסות להגיע למצבים או הכנסת הכדורים פנימה בכדי לשוח עבירות. מה שאנחנו רואים, משה, היא שמכבי זורקת את הכדורים פנימה, נותנת אותם למגי וג'ונסון, הם מנסים לעלות, אבל שם יש להם גגות כמו האמפייר סטייט בילדינג, וקשה מאוד לעלות בלי עבירה. אנחנו לא זוכרים שריקה לעבירה, כמעט לא זוכרים שריקה לעבירה על ג'ונסון, על מגי, תוך כדי עלייה אל הסל. אבל המשחק הוא צעיר, 4 דקות 35 נותרו. דאו קורנליוס לא שיחק נגד זאדר כלל. ליפין עכשיו, עוברת אנטוני, נכנס ליפין ועושה עוד סל יפה. חן ליפין, חן ליפין מצליח לעלות איזה שהם חיוכים כאן על השפתיים. 25 נקודות יש למכבי תל אביב, ועוד 4 דקות ו-12 להפסקה. מכבי שוב באישית, פרמייר עם הכדור מול ברקוביץ', ברקוביץ' עם 3 ונזהר. אנטוני, חסימה של גלינרי בשבילו, והכדור נשמר על ידי קורנליוס. וזוהי עבירה, עבירה של ליפין, עבירה של ליפין. ליפין זו עבירה שנייה, עבירה ראשונה, עבירה ראשונה. הלוח מתקן את עצמו ואנחנו רואים את ליפין נזרק אל הפרקט בעקבות הפריצה הזו של דונקו. Go for Fausto. Move Galloway on the outside, guys, at number 4. אדלסון לא מניח לגלינרי לחגוג הרבה זמן על המגרש. נראה לי שגלינרי יפנה את מקומו ברגע שאפשר יהיה להחליף אותו ולהחזיר למגרש את קן ברלו. 3 דקות 46, 45-25, 20 נקודות הפרש לאיטלקים, זה דבר די נדיר. עכשיו קורנליוס. ברקוביץ' מול פרמייר. ליפין, הזמן עוזר, עוד 7 שניות, וליפין נותן את המסירה למגי, למיקור יפה. כך צריך לשחק כאשר משאירים שחקן פנוי וקולע, וזה קווין מגי עם 10 נקודות עכשיו. ואנחנו רחוקים 3 דקות ו-15 מן ההפסקה. היה כדור על קורנליוס. קורנליוס הכניס אותו ללחץ יפה. כדור החוזר של מגי. יש כאן עבירה של גלינרי. והעבירה הזאת תאפשר לגלינרי, דומני, לעשות את דרכו החזרה אל הספסל. עבירה שנייה. וכן ברלו יחזור לשחק. כל פרק. ברניה יוצא? מי יוצא? כן, בכל זאת ברניה בסופו של דבר. פאוסטו, ועוד חילוף אחד מהר מהר, עושה פטרסון, הוא מחזיר את בוזלי ומוריד את... יש כאן בלבול אצל האיטלקים. אני חושב שאני הבנתי את דן פטרסון יותר טוב מה שהבינו אותו השחקנים שלו. הוא רוצה את גלינרי בחוץ ואת ברניה בפנים. אומר ברניה, למה? עכשיו בכל זאת מבצע ככה חילוף. אי הבנה אולי בגלל קשיי שפה. לא, בעצם פטרסון מדבר איטלקית, רהוטה, הוא גם פרשן טלוויזיה באיטליה. בסוף שניהם בחוץ ובפנים משחק ברלו יחד עם בוזלי עכשיו. זאת אומרת, אני רואה משיקו שפטרסון מכניס שני שחקנים נמוכים, שני מובילי כדור לדקות הסיום של המחצית. כן, בהחלט, הוא כנראה מנסה לשמור על מיקי, על חן ועל גרייק שלא יזרקו מבחוץ. הוא יכול להרשות לעצמו לעשות מה שהוא רוצה, הוא מוביל, וכל חילוף יתקבל בהבנה. בואו נעשה לשמור את שם. זה המקינג ללא תוספטיטיוט, ואני לא יודעת לוקים עם מי לדעת לדעת מי הוא. עכשיו, עכשיו הם פלאים עם 3 סמול פליירס.
מיקי will take בוסלי, שלו will take פרניאר. אתה תיקח את אנטוני. אתה תיקח את ברלו. אוקיי? רגע, גלן, גלן. מכבי תל אביב מתקשה מאוד מול ההגנה הנוקשה של האיטלקים, קשה מאוד לעבור כאן. הנה גג נקי של מקדו, והכדור היה שם של ברלו. הזדמנות לראות את ההגנה האיטלקית במיטבה. ג'ונסון בסיבוב יפה, בסך הכל 8 לג'ונסון, אבל אולי, אולי זה מבשר על מה שצפוי במחצית השנייה. 2:45 נותרו לזור. בהפסקת המשחק נוכל לראות את התוכנית לקראת שידור. אנחנו נמשיך ונשדר את המחצית השנייה בשלמותה עד לסיום. ג'ונסון משקיע עכשיו הרבה מאוד מאמץ. רקוביץ' שומר על בוזלי, משה בקשר, וקורנליוס עדיין על מהכדור, ובינתיים קורנליוס עושה עבודה טובה. זהו קורנליוס עכשיו, עולה לניטור קורנליוס, ומחתיק! הכדור החוזר שם של מגי מתחת לסל, וזו עבירה של מספר 6, בוזלי. ובוזלי זו עבירה שלישית. כאשר מכבי תל אביב מצליחה לרוץ ומגיעה למצב שיש לה 3-4 שחקנים מתחת לסל, היא מכניסה גם את האיטלקים לאיזשהו לחץ. והעבירה בסופו של דבר של בוזלי, ברקוביץ' על הקו לזריקות. 2 יש לו. זוהי נקודת הבכורה של מיקי ברקוביץ' הערב. והשנייה. ברקוביץ' קלה 26 נגד זאדר. עכשיו יש לו 2 מתוך 31. מהכדור. השופט לא מרשה. והוא שורק לעבירה. הזווית של המצלמה שלנו לפחות לא רואים עבירה, אבל בואו ננסה לבדוק שוב, אולי סליחן הזריקות. הכדור אגב היה בפנים בזריקת העונשין הראשונה, אולי שם לפני הפריצה האחרונה של מהכדור הייתה נגיעת בטן או ברך של קורנליוס. 2 נקודות למהכדור בינתיים, יש לו בסך הכל 15. 47-31, גם פטרסון לא קיבל למחצית כזו. ברקוביץ' מחטיא, ג'ונסון על כדור חוזר, מניע את הכדור בפנים, והעבירה של בוזלי, עבירה מספר 4. זו העבירה של מהכדור. עבירה שנייה למהכדור, דקה 55 להפסקה. ג'ונסון עולה מצוין אל הסל. ויש לו עוד זריקה אחת, בנחת. הכדור של מהכדור מול קורנליוס. והשריקה היא לעבירה של ליפין, שורק ריגס. אבל ביד אליהו אומר לו, גם כשמבקש להיכנס. ריגס הוא בכיר שופטי אירופה, או לפחות בין שלושת הבכירים. הוא שורק כאן לעבירה של חן ליפין, ואני חושב ששריקות הקהל על לא דבר הם מה. זהו השופט מבלגיה, הלו הוא בריס. מזכיר קצת את ריצ'רדסון מאנגליה במראה הוא. הוא עדיין לא כל כך מנוסה בזירה האירופית. בן דורו של וירובניק שלנו. הכדור עם הנקודה ה-16. 48-34, עוד דקה ו-40. והכדור השני טוב. גם צ'י בצד שמאל, ברקוביץ' של הספסל. קורנליוס.
כדור פנימה יפה מאוד למגי, נחסם לקי על ידי מקדור, עוד אחד מאותם דברים שהאיש יודע לעשות. מקדור מול קורנליוס, שחק טוב מאוד עם הגב לסל, עכשיו פיטי זורק ומחטיא, אל הכדור מגיע ראשון מגי. ליפין. עוד שזה הולך זה יפה, אבל 55 שניות להפסקה, האיטלקים ב-49, מכבי ב-34. דנטון, גלינרי. גלינרי השחקן השביעי או השמיני או השישי, איך שלפעמים עושה עבודה טובה, חסימה בשביל מהכדור והכדור טוב. מהכדור. עוד מהכדור, 19 נקודות, 63%. האיטלקים בהגנה האזורית, שניים לפנים, שלושה מאחור. יש עוד 25 שניות, אבל 20 על שעון הזריקות, 18. ג'אמצ'י. עדיין לא ראינו את ג'אמצ'י מטווח מטווח 3 הנקודות. זהו קורנליוס. הנה עכשיו, ג'אמצ'י ל-3 בפנים. תודה רבה מר ג'אמצ'י, 7 נקודות לדורון. עוד 2 שניות, 1, והמחצית הראשונה מסתיימת. 51-37, זו התוצאה. לזכות דרסר מילאנו, אלופת איטליה. ומכבי תל אביב יורדת להפסקה קצרה כדי לערוך בדק בית ולחשוב איך פותחים את השנייה ומתקנים את המצב הזה. מה שלא יהיה, ראינו פה שחקן גדול. שחקן גדול באמת. בוב מקדו עם 19 נקודות ומשחק נפלא. זה הזמן לעצור ולנוע. ומאיר מצליח לעצור את הכדור הזה בשביל דנטוני. ההתחמקות יפה של מקדור מהשומר שלו. אני חושב שגרי קורנליוס שבא לארץ לפני כמה שנים לא חלם שישמור אי פעם על מקדור. קווין נגיד ערך על הקו ולהן שתי נקודות לזכותו. מכבי תל אביב עוברת סוף סוף את 40 הנקודות. 53-41. זו הפעה יפה מאוד של קן ברלו. דורון ג'אמצ'י מנסה את פרמייר עכשיו. לא יכול לזרוק, לא יכול גם למסור, צריך לומר. עכשיו ג'ונסון לניטור גבוה, עבירה של קן ברלו. 3 עבירות לברלו. הנה כך, 12 נקודות יתרון של מילאנו. ג'ון סנטו, עוד אחת. נקודת הבר מצווה של ג'ונסון. 10 נקודות למילאנו. אנטוני, חסימה של מקדור בשבילו. מנגין על הפרקט, לא יכול לקום מול מגי, השופט עוצר לעבירה של מגי. זו עבירה שלישית. לפתע היה מנגין על הפרקט. בואו ננסה לבדוק עם הזווית האחורית. בין השחקנים הייתה שם אולי יד של קווין. ורוברטו פרמייר משיג את הסל הרביעי שלו. ב-3. אנחנו 56-43 עכשיו. עבירה הרביעית של מנגין על ג'ונסון. ודן פטרסון מניף יד לעבר ברניה ואומר לו, קום חביבי. הייתה נגיעת יד ימנית של דינו מנגין, ללא ספק. חילוף אצל האיטלקים, פאוסטו ברניה מספר 5, השחקן השישי. עכשיו ישמור פטרסון את מנגין בדקות ההכרעה, הוא צריך את הניסיון שלו ואת העוצמה הפיזית שלו. 56-44, שתי דקות וחצי חלפו להן מפתיחת המחצית. 11 לאיטלקי. זהו ברניה עם הכדור. מכבי מסתדרת בהגנה שלה, כל אחד עם האיש שלו, מהכדור עם קורנליוס. פאוסטו ברניה עכשיו עם מגי.
בן ליפין על דנטוני, זהו ברניה, מכתיב ולוקח לעצמו את הכדור החוזר, וזה יהיה כדור ביניים, הגנה מצוינת של גרי קורנליוס. אתם צריכים לתת יד טובה לאיש הזה, גרי קורנליוס. גרי קורנליוס, בן 29, 2 מטרים וסנטימטר או שניים, שחקן ספסל במכבי תל אביב. הכדור של מי הכדור. עכשיו פרמייר, על ג'אמצ'י, והשופט ריגס שורק לעבירה של ג'אמצ'י שוב. ועכשיו, ג'אמצ'י עם 3 עבירות. אם למיקי ברקוביץ' הייתה בעיה עם השחקן הזה, מוישי, עכשיו לדורון ג'אמצ'י יש בעיה איתו. ובכן, הוא שחקן מהיר מאוד, וקשה מאוד לשמור עליו. אם נותנים לו קצת יד חופשית, הוא קולע, והוא קולע מצוין. ויש בעיה, דורון צבר את העבירה השלישית. צריך להמשיך לנסות וללחות, אחרת מכבי תל אביב לא תחזור לתמונה. הסל היה של ברלו. ג'אמצ'י ל3 עם השמירה, מחטיא, חן ליפין חטף את הכדור יפה. דורון מחכה לעזרה, הוא מקבל אותה. חלפו להם 3.5 דקות. פרמייר על דורון ג'אמצ'י. אין חסימות במשחק של מכבי תל אביב, הקלעים לא מגיעים לעמדה נוחה וזורקים מול השמירה, כמו עכשיו ג'אמצ'י, מחטיא על הכדור החוזר, נמצא שם ברלו. אטלנטה רצתה את השחקן הזה, הוא משחק באיטליה. כן ברלו. מכבי תל אביב תחזיר בשלב קרוב מאוד את ברקוביץ'. אנטוני זורק, בחוץ ראשון אל הכדור, היה מהכדור, וקורנליוס עובר עבירה. אפשר לנשום, המשחק נעצר ב-15 דקות, כמעט 16 לסיום, 58-45. מכבי תל אביב לא מצליחה לרוץ מהר, לא מצליחה לפתח את המשחק הרגיל שלה. המשחק בשליטה של האיטלקים, מהכדור אחד. השחלה מהכדור ניקה בעונשין, זו השישית, ובסך הכל 22 נקודות לשחקן הזה. לגי נותן לברקוביץ'. עכשיו ליפין. ג'ונסון גבוה עם הלוח, לא טוב. הכדור יהיה של מכבי תל אביב. זהו ברקוביץ', עבירה של דנטוני, עבירה שלישית שלו. יש לבוזלי 3, לדנטוני 3, יש גם 3 לקן ברלו, ו4 למנגין. ברקוביץ' על הקו. מיקי ברקוביץ' עם 3 נקודות במשחק, כולן מיקה בעונשין עד עכשיו. ומכבי תל אביב בפיגור של 12, עוד 15 דקות 35 לסיום. הגנה זה שם המשחק, דנטוני עם הכדור. שריקה לעבירה של קורנליוס שוב על בוב מהכדור, וקורנליוס נכנס לבעיה. Yellow, 99-47. בשביל מילאנו זהו משחק של כמעט להיות או לחדול, לאחר הפסד לקבוצה אורטז, אלופת צרפת הנחשבת לחלשה בבית יחד עם זאדר. ברלו מחטיא, קורנליוס על כדור חוזר. זהו ברקוביץ' בפינה, לזריקה, לא טוב, חוזר לברניה. וברלו כבר מגיע אל הסל, גם עוד 2 שחקנים שם, ברלו מסיים את זה. 59-47, לא, 61-47, זו התוצאה. כאשר לא הולך לקלעי חוץ, הם מפסיקים לזרוק. היד מתחילה לראות קצת, אבל לברקוביץ' יש המון ניסיון. הוא זורק מול השמירה, לא כך. הכדור של מי הכדור?
טרנר לשלוש. טוב, אז ככה, רוברטו פרמייר קולע 21 נקודות במדי מילאנו לסל של מכבי תל אביב, וכאשר שחקן כזה מחמם את היד וקולע לשלוש מכל מצב כמעט, אין הרבה מה לעשות, אין למכבי תל אביב תשובה בשלב הזה. ורוברטו פרמייר ג'ונסון לסל, שראינו מעט מדי מכאלה עד עכשיו. 13 דקות ו-40, 64-49. אנטוני ברניה, ברלו 26, ברלו פרמייר, אין עבירה. האיטלקים צריכים לחזור להגנה, ברקוביץ' לצד וחצי, הכדור בחוץ, יש עבירה עליו, עבירה של פאוסטו ברניה. הפעם הראשונה שמיקי ברקוביץ' פורץ את הפריצה המסחררת האופיינית שלו. ברניה טוען, לא עשיתי. המצלמה אולי אפילו ככה מנידה בראשה ואומרת, צודק. מה זה חשוב, ברקוביץ' עם נקודה, עוד אחת מן הקו. כן, זהו, בנקודה לברקוביץ', האיטלקים פרצו לרחבה, אבל כדור בפנים. תמונת מצב, 64 מילאנו, 51 תל אביב, עוד 13 דקות, 12 שניות לסיום. קורנליוס סביב למקדו, מנסה למנוע ממנו לקבל את הכדור, כי כאשר הכדור אצלו, אין הרבה נחת. פרמייר זורק ומחטיא, העבירה היא של קורנליוס. שלוש עבירות לגרי קורנליוס, ועכשיו החנוכייה של מכבי תל אביב על לוח העבירות כאן ביד אליהו מתחילה להתמלא. שלוש עבירות, קורנליוס, ברקוביץ', ליפין, ג'אמצ'י ומגי. ג'ונסון, קורנליוס, מגי לניטור, לא טוב, ג'ונסון לא יכול היה להגיע מעל ברלוב, וקווין מגי הערב הוא ללא ספק לא קווין מגי שאנחנו רגילים לראות. אמנם 14 נקודות, אבל רק 4 במחצית השנייה. מכבי תל אביב זקוקה לנקודות שלו ושל מיקי. פרמייר עושה את העבודה בשביל גם פטרסון. פרמייר עם 23. נראה לכם קצת שממן אולי רוברטו פרמייר, אבל הוא שחקן כדורסל אדיר. ג'ונסון לבד. מערכתי על הכדור, בני הכדור. כמה כדורים חוזרים יש למי הכדור? 9, כולם בהגנה. פרמייר על ברקוביץ', פרמייר על ברקוביץ', פרמייר על כולם. מכבי תל אביב לוקחת פסק זמן, אנחנו ננסה להאזין השאלה מה יכול שייך לעשות עכשיו כאשר השחקן הזה מספר 10 בכושר סי. צריך לעבור על החסימות האלה. שבאים כאן זה תרגום. ובכן, מה שנאמר בפסק הזמן זה מה שאנחנו רואים למעשה על המגרש. מכבי תל אביב בהתקפה צריכה לחפש את הזריקה לאחר חסימה, להשאיר את מיקי או את גרק או את חן חופשיים לאחר חסימה. לגבי ההגנה פשוט צריך ללמוד מהאיטלקים, איך שאומרים, לא לקבל סלים קלים, צריך ללחוץ, כי הזמן לרעת מכבי תל אביב. יש כאן שריקה לעבירה הרביעית של מייק דנטוני. יש עוד 11 דקות 45 לסיום, אני לא יודע כמה העבירה הזו משמעותית, אבל אם תצליח מכבי להוציא את אנטוני, אין ספק שמילאנו תלקה בניהול המשחק שלה, בינתיים לפטרסון יש את בוזלי והוא שולח אותו מהר אל ספסל המחליפים. שישים ושמונה, 52 לאיטלקים.
גם פיטיס הצעיר מתכנן להיכנס. אוסטו פרניה נותן לדנטוני. ברלו. ושוב, הגנה טובה של מכבי תל אביב. העבירה היא של פרמייר על ברקוביץ'. שתי עבירות בסך הכל לפרמייר. האיש בתמונה, וינו מנגין. גם כשהוא על הספסל, עדיין אחד מעמודי הטבח של אלופת איטליה. מנגין מחכה להזדמנות שלו לחזור למשחק לקראת סיום, אם תצטרך אותו מילאנו. גם אם לא תצטרך אותו מילאנו, אני בטוח שפטרסון ייתן לו דקות לסיום. 68-52. 11 דקות ו-15. מסירה של קורנליוס במגי, בסופו של עניין טוב. גם עבירה של רוב מהכדור. היה כדור עבוד של קווין מגי, אבל השחקן הזה לא אוהב להפסיד, גם לא בקרבות הקטנים. מכבי תל אביב חוזרת לפיגור של 13 נקודות, יש עוד 11 דקות. אנחנו רואים את מגי כובש כאן את הסל וחוזר להגנה. בוזלי מנהל את המשחק האיטלקי עכשיו, מספר 6. ברניה יחד איתו. עובר עכשיו ומגיע אל קורנליוס, העבירה היא של קורנליוס. עבירה רביעית לקורנליוס. מכבי תל אביב עם 7 עבירות קבוצתיות, האיטלקים עם 8. פיטיס הוא מספר 7, בוזלי מספר 6. פיטיס עוד ידבר בכדורסל האיטלקי ללא ספק. שני מטרים ושלושה, תראו איך הוא מקפיץ. ובוזלי זורק ומחטיא. מהכדור על הכדור החוזר, ויש לו יד רכה כמו חמאה מומסת. 10 דקות 27 נותרו. 70-55. עכשיו מגיע, לניטור. מחטיא את הכדור הזה, וזה כדור משמעותי. אנחנו נכנסים לרבע האחרון בעוד 10-15 שניות. האיטלקים מתחילים לשחק גם על זמן, וכל התקפה לוקחת כמה שניות יותר. עוד מהכדור עכשיו מול ליפין, הוא עושה לו סל. וכאן בצד שמאל שלנו, ליד פטרסון, נמצאים העיתונאים האיטלקים שבאו יחד עם הקבוצה שלהם. עם פטרסון הם לא תמיד ביחסים כל כך טובים, אבל עם ניצחונות הם מאוהבים ממש. הכדור של ליפין. איך משתחררים מפיטיס, אומר ברקוביץ', בעבירה. השעון נעצר על 9:44. עבירה נגד פיטיס, עבירה ראשונה. הנה יחזור לסוף. מי יוצא, שואל קורנליוס? אתה. קורנליוס זוכה לתשואות, הוא עשה עבודה יפה. הוא לא קלה נקודות, אבל הוא הצר את צעדיו של בוב מקדו, שבמחצית הזו הוסיף 4 נקודות למחצית הראשונה. ברקוביץ' הוא אלוף זריקות העונשין הערב במשחק. יש עליו הרבה עבירות. ואת הנקודות הוא אוסף מכאן. 72-57, 9 דקות 42 נותרו. האם החתול האיטלקי יכול כבר לחכך את כפותיו בהנאה ולומר שעתיד יהיה נחלה ואני מרוצה? או שמא יכולים לקרות כאן דברים? 9 דקות וחצי. ג'ונסון על כדור חוזר להחטאה של ברלו. ברקוביץ' צעד וחצי. מכניס את הכדור יפה, מתחת להבנה. סל השדה הראשון של מיקי ברקוביץ' הערב במשחק השני של מכבי תל אביב בבית הגמר. יש 13 נקודות לאיטלקים, זה יתרון גדול, אבל לא בלתי ניתן למחיקה אם אתה משחק טוב. הכדור של פאוסטו ברניה. בוזלי. הכדור הולך עכשיו עם האוול לסוף. פיטיס משתחרר מברקוביץ' למחטיא. הכדור חוזר אל ברלו, הכדור החוזר היה של ברניה. יש כאן עבירה של לי ג'ונסון על קן ברלו. עבירה שלישית. ג'ונסון מלקט עכשיו את העבירה השלישית שלו.
הוא מניח את יד שמאל על הבטן של ברלו. עוזר פרמייר לשחק, יחזור גם דימו מנגין, ואשר נותרו 8 דקות 42 לסיום. מנגין מחכה להזדמנות שלו. וברלו יש עוד כדור אחד. אולי מילה אחת בקשר לחילופין של דן פדרסון, המאמן של מילאנו. כבר במחצית הראשונה שותפו כל 9, כלומר מלבד אחד, 9 מהשחקנים בפרקי זמן שונים, ולכן גם אם דנטוני או גם אם דינו יצאו בחמש עבירות, עדיין הוא במצב טוב, הקבוצה במצב טוב. מגיעה האחרונה של מכבי תל אביב, הכדור יהיה של האיטלקים, שמבקשים לערוך חילוף. דימו מנגין מחליף את בוב מקדו. 26 נקודות מהכדו, דימו מנגין עם אפס. יש עוד 8 דקות 22. זה סל יפה מאוד של ברניה בצעדים ארוכים ויפים על מגיב. 8 דקות נותרו, 76-59. ניפין ל3, לא פוגע גם ל2, והכדור יהיה בחוץ לקבוצה האיטלקית לאחר נגיעה של שחקן בצהוב מגיב. ג'אמצ'י יחזור בקרוב לשחק. כדור של פרמיירה היום. לא שומעים את 10,000 הצופים, שומעים בעיקר את פטרסון, גם אתם אני בטוח. העבירה של ליפין. ליפין, עבירה רביעית. העבירה רביעית מאפשרת עכשיו לפרמייר לזרוק לשלוש נקודות מקו העונשין, כאשר ג'אמצ'י יחזור לשחק. אורן ג'אמצ'י, ללא ספק הסיפור העצוב של שני משחקי מכבי בבית הגמר, שני המשחקים הראשונים. בהחלט, אני חושב שג'אמצ'י עדיין לא נכנס לאווירה וחבל. החילוף התבקש, מיקי לא במיטבו, ואולי דורון יכול להחזיר את הקבוצה חזרה לתמונת המשחק. על אף המצב הקשה, נותרו סך הכל 7 דקות 47 שניות. אולי בזריקה 2 או 3 מ-3 נקודות, דורון יכול להחזיר את המצב למלחמה על המשחק. כאשר ג'ונסון עולה לכדור חוזר, הוא מגיע אליו עם 2.9 מטרים, אבל אין אחר כך מי שיקבל את הטיפ שלו, את הנגיעה היחידה בכדור, ויש יתרון גדול מאוד לאיטלקים. ברלו מנסה, לא מצליח, ג'ונסון על כדור, ומכבי להתקפה. ליפין כל הדרך, ליפין סובר עניין עם 2, פריצה שלישית שלו במשחק, הרואסטי אומר לו יופי. שבע דקות 15 נותרו, עוד 17 נקודות יתרון יש לאיטלקים, וזהו יתרון עצום. השופט שורק לעבירה של לי ג'ונסון על דנקו. ג'ונסון, עבירה רביעית. עבירה רביעית ללי ג'ונסון, ויש עוד המון זמן, אם אתה מסתכל על זה מהבחינה הזו. מעט זמן, אם אתה מסתכל מבחינת הנקודות. 78-61. צריך לומר שדן פטרסון מסתובב כאן בצד שמאל שלנו רגוע מאוד, בדרך כלל הוא הרבה יותר חמום וצעקני. הוא רק צועק הוראות. אורן ג'אמצ'י לא יכול מול פרמייר. כדור פנימה לג'ונסון, לא כל כך נוח. מגיע אל הסל, לא מגיע אל החישוק פנימה, וזה מה שקובע. עכשיו ליפין. אורן ג'אמצ'י. שניים עליו, ופרמייר חוטף לו את הכדור ונותן אותו מתנה למכבי תל אביב. ועכשיו מגי. גם מגי לא מצא עדיין את עצמו במשחק. האיש היציב ביותר של מכבי תל אביב בעונות האחרונות, יציב מאוד במשחק הזה, אבל ברמת קליעות לא טובה, יש לו 4 מ-14. כמה יש למייק דנטוני? יש לו עכשיו עוד 2 נקודות כדי להביא את מילאנו ל-83-61. זה יתרון של 22 נקודות. אני חושב שאפשר להיענח ולהאזין לשרף. Let's go.
press. Okay, let's go. Let's go. Where? משה לוונקרנץ, נראה לי די סגור. ובכן, אפשר להגיד שלמעשה המשחק סגור, אבל עדיין נותרו 6 דקות 21 שניות. צריך לומר שיש כללים בבית הגמר, הכלל הראשון אומר שאסור להפסיד, אסור להפסיד משחק בית, כי אז אתה מסתבך ואתה צריך לנצח יותר משחקים בחוץ. על כל פנים, כל נקודה פה חשובה, אסור לקבוצה לאבד את הראש, אלא צריכים גם לצאת מהעניין הזה בתוצאת כבוד. ובזמן שוונקרנץ דיבר, כמובן חלק מן הקהל, אני צריך לומר לכם שזהו חלק קטן, בעיקר אלה האופטימיסטים שחושבים שהם יספיקו להגיע למכונית מהר כדי לצאת מן הפקק הנורא שמחכה תמיד אחרי משחק בבית הגמר בגביע אירופה. הם יפסידו את 5 דקות 55 האחרונות ששייכות לטרסר מילאנו, חייבים לומר. כמו כל המשחק הזה, בעונת 76-77, עונת האליפות אירופה של מכבי תל אביב, מכבי תל אביב הפסידה למוביל ג'יר ג'יוורז כאן ביד אליהו. גם הרועסטי שיחק אז, גם כמה שחקנים שנמצאים כאן וכמה שחקנים שכבר לא משחקים במכבי תל אביב. ולאחר ההפסד הזה בא הניצחון הגדול על צסקה ובא גביע אירופה. צריך לזכור שמכבי קיבלה אז גם ניצחון טכני, אבל הפסד הוא לא סוף העולם. לא שאתה מפסיד לקבוצה ברמה הזו. חן ליפין על הספסל עשה את שלו, מפנה את מקומו עכשיו למוטי הרועסטי הוותיק כדי לנסות להציל משהו. קווין מגיע על כדור חוזר, יש לקווין מגיע 11 כדורים חוזרים, גם צ'יורה ל3, ממשיך להכתיב הכדור של דנטון. 5 דקות ו10 שניות נותרו. יש את דנטוני, כל כך הרבה ניסיון, מנגים גם כן, בטרמייר עם כישרון, הוא מחטיא בכל זאת. 5 דקות בדיוק, גם צ'י רוצה בפנים את מגי, שתיים למכבי תל אביב כדי לצמק. התוצאה עכשיו 85-65. יש בעיה כאן על הלוח, הוסיפו 2 נקודות גם לאיטלקים בטעות. עבירה של מספר 12, ג'ון ג'אמצ'י, 4 עבירות יש לו. דן פטרסון מבקש פסק זמן, 4 דקות 35 לסיום. מכבי תל אביב בפיגור של 21 נקודות כאן בבית מול טרסר מילאנו. בעצם 20 נקודות, אני... על המחשב שלנו מופיע 20, על לוח התוצאות שלפעמים מאבד את הראש מופיע 86-65, מיד נברר מה התוצאה המדויקת. בשרף נראה לי אין הרבה מה לומר לשחקנים שלו עכשיו, משה וינקרנץ, חושבים על המשחק הבא. בהחלט חושבים על המשחק הבא, המשחק עדיין לא נגמר, להחתי צריך לנסות וללחוץ, להוריד את ההפרש, כי יכול להיות לפחות תיאורטית שההפרש יקבע בהמשך הדרך. להפסיד בבית צריך להשתדל לא להפסיד, אבל עדיין זה עוד לא סוף הסיפור. עולה מקו העונשין, השחקן מספר 10, רוברטו פרמייר, שאף אחד אולי לא הסתכל עליו כאשר הסתכלנו על הגדולים, כמו בוב מקדו וקן ברלו. רוברטו פרמייר עושה חגיגה גדולה מול מכבי תל אביב, אין מי שיכול לעצור את האיש הזה, גם מ2, גם מ3 וגם מן הקו. דורון ג'אמצ'י, קצת מאוחר מדי, 2 נקודות. 4 דקות ו20 נותרו. אורסטי על דנטוני, הכדורים לסוף. דינו מנגי נשמע על ידי קווין מגי. הכדור מגיע ראשון, רוברטו פרמייר. עונים הוא 8-67, 3 דקות ו50. חלקים משחקים, יש להם עוד 9 שניות על שעון הזריקות. בואו נחכה וינקרנץ לזריקה לסל, ואז נשמע אותך, אני רואה שיש לך מה לומר. עברו 30 השניות.
ובכן, לאחר הפסק זמן שנתן למאמן דן פטרסון, הוא כנראה נתן הוראות לחניכיו לשחק על זמן, כל התקפה 30 שניות, הוא את המשחק ניצח, הוא כנראה גם רוצה לשמור על תוצאה ועל הפרש גבוה, וכאן אנחנו רואים שהקבוצה מחזיקה את הכדורים אפילו עד תחום ה-30 שניות. האינטרספשן, עצירת מסירה יפה מאוד של בוב מהכדור, לרוע מזלו הוא עשה צעדים עם הכדור, 3 דקות 26 נותרו. כדור פנימה למגי, נקל שם בחומה מגי, עכשיו יש אווירה וסל. מגי! הייתה נגיעה ליד ללא ספק מצידו של ברלו. עברה נגד ברלו, הם לא כועסים שאנחנו לא מתלהבים מהסלים של מכבי תל אביב בשלב הזה. זהו הפסד בית למכבי תל אביב, היא תצטרך לחפר עליו לפחות בשני ניצחונות בחוץ. והראשים במכבי תל אביב כבר עוסקים בחישובים של איך ומה וכמה צריך לנצח ואת מי. צריך לנצח את כולם. אורטז הוא היריב הבא, באורטז למרגלות הפירנאים כמעט בצרפת. רוברטו פרימר מסיים מסירה יפה מאוד של דינו מנגין. 89, 90 עכשיו, לעומת 70. ג'לגיס, קובנה, אלופת ברית המועצות, מחכה למכבי תל אביב ב-14 וב-15 בחודש הבא, ודינו מנגין עושה את העבירה החמישית שלו. דינו מנגין יכול לרדת למרות העבירה החמישית בחיוך רחב, שאני לא זוכר כמוהו אצל השחקן הזה לאחר עבירה חמישית אי פעם. זהו זה, מנגין עם 5 עבירות בחוץ. הנה לסוף מנסה להיכנס דרך מנגין, ומנגין שולח את יד שמאל שלו ונוגע בלסוף. מנגין קלה בסך הכל 0. נראה לי ששחקן בן 37 ברמתו ודרגתו של דימו מנגין יכול לומר אני מוכן לקלוע 0 עם הקבוצה שלי מנצחת ניצחון גדול כמו היום על מכבי תל אביב לשעבר אלופת אירופה כאן בבית. כדור יהיה של האיטלקי. 2 דקות ו-49 שניות נותרו. מייגן טוני עם הכדור. עושה פנימה. או, זה יפה, למרות שזה בחוץ. אורסטי ל-3. מגיע רק למגיש, שזה נהיה ל-2. צריך לצמצם את ההפרש, 90-73. אתם זוכרים את סיומם של בתי הגמר בגביע אירופה כאשר מתחילים החישובים, 2-3 משחקים לסיום, איזה הפרש צריך נגד מי בקבוצות של 3 או 4 קבוצות לנסות ולהגיע לגמר אם לא הולך לך על המגרש. בוב מהכדור מחטיא, ברלו מנסה להמשיך, הרוסטי עם הכדור גם כשמומתים כדי לזרוק ל-2, המשחק נעצר לעבירה של פאוסטו ברלו. אחת ועוד אחת לדורן ג'אמצ'י, בפיגור של 17. פיגור של 16. עבר לו על כדור חוזר. עוד דקה 55. אגדן טוני מעביר את הזמן, יש לו 19 שניות בשעון הזריקות, יש לו 16 נקודות בקופה, וזה הרבה יותר ממה שדן פטרסון קיבל להשיג. עכשיו דן טוני, תורך. דן טוני. אגדן טוני. אנחנו ב-93-74, עוד דקה 25. ולא בחוץ. דקה ב-14 לסיום. הקהל על הרגליים, חלק עושה דרכו אל היציאות. אתם תישארו איתנו כדי לראות את ג'אמצ'י פוגע רק בחישוק ולא בבית נוחו. דקה אחת נותרה, 93-74.
במילאנו רואים את המשחק הזה בשידור ישיר גם כן, אבל שם רואים את ברלו חוגג מול ההגנה של מכבי תל אביב, יחד עם בוב מקדו, יחד עם פרמייר, ומכבי תל אביב על הקרשים. הכדור של ג'ונסון, הכדור לפני זו עבירה של בוב מקדו על לי ג'ונסון. העבירה הרביעית הזו של מקדו משאירה אותו למגרש. ב-NBA עכשיו היה מאמן מוציא את מקדו לכל תשואות הקהל כדי לתת לו את ה-standing ovation. השופט לא מרשה לבי ג'ונסון לזרוק את הכדור כך אל הטבעת בכוונה להחדיר. 35 שניות מעכשיו, פטרסון מקבל כבר לחיצות ידיים מעוזריו. האמת שצריך לתת לו מחיאות כפיים גם מן הצד שלנו, הוא עשה עבודה נפלאה. תראו איזו מסירה פנימה של מייק דנטוני, וכן ברלו משיג 12 נקודות. התקפה האחרונה של מכבי תל אביב, יש כאן עבירה של ברניה, והאווי לסוף עוצר את השעון על 13 לסיום. ברניה עבירה רביעית, 97-76. אם לא מסתדרים עם הכדור, מה יעשו היהודים עם סבוניס? צריך להמתין לחודש הבא. לסוף אחת. החטאה של לסוף, נראה לי די מכוונת. הכדור של ג'אמצ'י, וג'אמצ'י מחטיא, עכשיו מגיע סוגר עניין, והשעון על 5 שניות, 97-79. דנטוני שנייה אחת והמשחק מסתיים. מכבי תל אביב סופגת הפסד מכאיב מאוד מידי פרסר מילאנו כאן ביד אליהו, 97-79. אותן ספרות אבל הפוך, זהו סיפור המשחק הזה. אנשי מכבי תל אביב יורדים להם אל חדרי ההלבשה, והמצלמה שלנו תדבר במקומי. מן העבר השני, דן פטרסון מוריד את השחקנים שלו אל חדר ההלבשה שמול חדר ההלבשה של מכבי תל אביב. שם אולי הכינו רק מים מינרליים, אבל ישתו הערב שמפניה. אוקיינטי. אנחנו מנסים לחטוף את אחד השחקנים האיטלקים לרעיון קצר לפני שניפרד ונשמע מה יש למכבי תל אביב לומר. אולי פטרסון, בשלב הזה עדיין אי אפשר. משה ויינקרנץ אמר שוגר ריי ריצ'רדסון בתחילת המשחק שאת השחקן הזה אי אפשר לעצור. בוא נשמע קודם כל את השחקן עצמו, מהכדור. Well, Bob, it's a night we rather forget here in Tel Aviv. I guess you are very happy with this night. Yes, it's a game we had to have because we lost our first European Cup game. We just came in determined. We rebound well, we executed well, that's why we won. What about you yourself? Happy with the way you performed tonight? I felt pretty good. I got tired there. You know, I'm nursing a hamstring injury right now and a bad chest cold. But other than that, I was pretty pleased with my performance. If you just let me translate, okay, for a second. כן, אומר בוב מקדו, ומה שראיתם היום זה לא הכל, אני בסך הכל חולה, היה לי קשה לנשום, יש לי בעיה בנשימה, אבל בסך הכל אני מרוצה. על גבי הקבוצה, הוא אומר, היה לנו משחק טוב, לקחנו כדורים חוזרים, שיחקנו מצוין, הלך יוצא מן הכלל.